זכות לפגש. שומעים בסדר מאחורה? אם תרצו שאני אגביר, תגידו לי. היא פה ליד. שלום עליכם. זכות. סובב העולם על ציר אהובי, סובב סובב העולם על ציר אהובי, על מעגלי הנשימה לבבי מקיף לבבך בתפילה, כל אשר נברא ביתו נכחד, כל אשר נפרד ישוב להיות אחד. סובב סובב העולם הציר אהובי, סובב שלום עליכם, סובב העולם הציר אהובי, על מגלי הנשימה לבבי מקיץ לבבך בתפילה, כל אשר נברא ואיתו נכחד, כל אשר נפרד ישוב להיות אחד. סובב סובב העולם על ציר אהובי, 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 על מעגלי הנשימה לבבי מקיף לבבך בתפילה, על מעגלי הנשימה לבבי מקיף לבבך בתפילה, כל אשר נברא ביתו נכחד, כל אשר נפרד ישוב להיות אחד. על ציר אהובי.
טוב. זכות. אז נקדיש את הלימוד, קיבלתי אותו עכשיו. את הלימוד לבריאות בלב שלם, באהבה גדולה, לכל מי שצריך לב שלם ואהבה גדולה בלי יוצאים מן הכלל. לעילוי נשמת סוניה בת גרשון, נוח בן אברהם, דפנה בת איתן, אליהו בן סוליקה, משה חיים בן מנוחה, אלעזר שמחה בן שלמה זלמן, אליהו בן סוליקה, שרה בת ריה, הלל בן רבנו יום טוב. רפואה שלמה של חברנו היקר בניה אהרון בן תמר. שלום עליכם. שלום. רפואה של עידן בן עמולה יפה, של נטע בת ענת, ג'אני חווה בת לאוריתה, רפואה שלמה. אז אנחנו ככה בהמשך של ספירת העומר ממשיכים עם הספירה, ופעם בכמה זמן אנחנו עוצרים ושואלים, רגע, לאיפה אנחנו רצים בעצם? לאיפה אנחנו סופרים? אנחנו סופרים להגיע לחג השבועות, שהוא חג קבלת התורה, או חג נתינת התורה, תלוי מאיזה כיוון אתה בא. והתורה היא רבדים על רבדים, עד אין קץ. היא מתחילה בסיפור, ובתוך הסיפור יש סיפור עמוק יותר, עמוק עמוק עד עמוק עמוק מן הים. יש את ככה מובא בזוהר שיש את הבגדים של התורה, יש את הגוף שלה, יש את הנפש שלה, יש את הרוח שלה, עד בלי די. והסיפור הזה של התורה, אני בעצם מוצא את עצמי לומד את הסיפור הזה כל שנה ושנה, מבין שיש בו רבדים על רבדים עד בלי די, ומצד שני אני גם מחפש את הסיפור שלי בתוך התורה. והשאלה שלנו העמוקה היא, מה הסיפור שלנו? מה הסיפור שלך? מה הסיפור שלך? מה הסיפור? מה שנקרא, מה הסיפור שלך? יש ביטוי כזה. רבי נחמן מביא על הפסוק, אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי, שאם בן אדם רוצה ללמוד תורה בצורה שהיא חיה, שיחפש איפה כתוב עליו שם, איפה הוא מופיע בתוך המפה הזאת. זה פלא גדול. ובכלל המסע הזה של לחפש אחרי הסיפור שלנו, הוא אחד מהמסעות העמוקים שאנחנו יכולים לחפש אותם. וימי הספירה, ימי ספירת העומר, אנחנו הופכים את הספירה לסיפור. מחפשים בעצם מתוך הספירה הזאת את נקודת הסיפור. יש לנו תפילה גדולה לחזור לסיפור הקדמון שיש בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, לגלות אותו וללמוד אותו ולתת לו ללמד אותי. כל אחד מאיתנו יש סיפור אחר לחלוטין, פלא גדול.
וככה מה שרציתי לגעת זה הנקודה הזאת של הסיפור. לחזור לנקודת הסיפור שלנו. בעצם ידוע שיש גם עולמות על עולמות, מהעולם העליון ביותר ועד עולם העשייה. העולם העליון נקרא, הקדוש ברוך הוא מתגלה בכמה וכמה עולמות, עולם האצילות, הבריאה, היצירה ועולם העשייה. עולם העשייה הוא יותר מורכב, כי גם צריך לעשות שם כל מיני דברים, ושם אנחנו יכולים למצוא את עצמנו פתאום עם חסימה בעולם העשייה, שיש שם משהו פתאום שנחסם, שנעצר. לא שאנחנו לא מוצאים את עצמנו גם עם חסימה בעולמות האחרים, אבל דווקא מה שרציתי לגעת היום זה דווקא על המקום הזה, שם שהוא קשור לעולם העשייה, שגם נקרא עולם המעשה, שגם נקרא עולם הסיפורים. מעשה הרי זה סיפור. אז גם עולם העשייה הוא סיפור אחד רציני מאוד. וכשבעצם נחסם לי עולם המעשה, אז באמת נחסם לי הסיפור שלי. הסיפור שלי הוא לא יורד עד למטה. אני לא מצליח בדיוק לקרוא אותו. מה הסיפור שלי? רואה מכל מיני רצף של דברים, כל מיני דברים שקורים לי במהלך היום-יום, במהלך החיים, שמעוררים את השאלה העמוקה הזאת, מה הסיפור שלי? ובעצם כשנחסם לי בחיבור בין העולמות העליונים, בין העולמות הפנימיים לבין עולם המעשה, יש שם איזו חסימה מסוימת של חוסר ביטוי. החסימה הזאת יכולה להיות להתבטא בזה שאני פשוט לא עושה דברים, ויכולה להתבטא בזה שאני עושה דברים, ובכל מקרה זה חסום. אני יכול לחיות את הריק של עצמי מתוך חוסר עשייה טוטלי, או מתוך עשייה בלתי נגמרת, ובכל מקרה, בכל אחד מהאפשרויות אני בריק בלתי נגמר. יש ריק שכל העולם רואה אותו, ריק חשוף, ויש ריק בהסוואה, שאף אחד לא יודע, וואי, שלא בהצלחה. לא פשוט מה שעובר עליו. רצון שכוח העלייה יתגבר על כוח הירידה. והוא חשוף, ויש ריק שאף אחד לא רואה אותו, בהסוואה. אף אחד לא יודע את זה. אתה כלפי חוץ עושה, פועל, קם, מתפקד. אתה אחלה בן אדם. יש לך 100 ויים בכל דבר שאתה עושה. אבל יש ריק. אין סיפור. אתה לא בעולם המעשה. אתה עושה, אבל אתה לא בעולם המעשה. זה חוויה מתסכלת לא פחות מלהיות בריק. אמנם שכשאתה בריק כלפי חוץ, אז כל העולם רואה את זה. ואז אנשים באים אליך כמו בן אדם שנהיה לו פנצ'ר באוטו באמצע כביש מהיר, כל אחד נותן לו את העצה ומנסה לעזור לך באהבה, אומר, תקשיב, למה אתה לא מתפקד כמו שצריך? תראה את עצמך, בוא, תן לי לתת לך ייעוץ, אולי תהיה אינסטלטור. חסרים אינסטלטורים תמיד, זה מין מקצוע שתמיד הביאו לי פשוט אני בגיל קטן אמא שלי צפתה לי עתיד כאינסטלטור. למה אתה לא אינסטלטור? כן, תיקונים. פותח סתימות, איזה קו זכות. אולי התכוונה לזה, אני לא יודע. יכול לשאול אותה, בטח להגיד שלא. עדיף שאני לא אשאל אותה. זה ריק שהוא בעצם נגלה. כשאני בריק נגלה,
אז זה מאוד מאוד מתסכל להיות בחברה ובריק נגלה. כי החברה לא אוהבת ריק נגלה. החברה אוהבת ריק נסתר. החברה אומרת, תקשיב, אין לי בעיה שתהיה בריק, כל עוד אף אחד לא יודע מזה. לפחות תתפקד כאילו אתה בן אדם שפוי. אף אחד לא צריך לדעת מה עובר לך בתוך הבטן. ובעצם הניתוק הזה שנעשה פתאום בעולם המעשה הוא ניתוק קשה. ואחרי זמן מסוים פתאום אני מסתכל ואני אומר, יש לי איזה נקודה שהיא תקועה. באמת את הריק הזה אי אפשר לוותר עליו. זה מין חלק כזה בתוך המסע שאני לא יכול לדלג אותו או לוותר עליו. הוא חלק מה... חלק מהמציאה שלי, את הסיפור של עצמי, זה לעבור דרך אותו ריק, שהוא דורש המון המון גבורה, המון עוצמה פנימית, המון, הרבה נוכחות. אבל בעיקר הוא מבקש ממני להכיר בו, לדעת שהוא קיים. יותר קל להכיר בריק שהוא קיים כשאני לא עושה כלום, מבחינה מסוימת. יותר קל להכיר ככה בריק. דווקא כשאני בהסוואה, זה שהעולם מניח לי וכולם עוצרים אותי, אז יש בזה ניסיון מסוים, מכיוון שאז... צדיק את הירדן, שריך אחי. דווקא אז באמת הניסיון הוא גדול מאוד. בגלל שאני יודע שאני יכול להעביר את כל הימים שלי במה שאני עושה, ובתוך תוכי אני יודע שאני בריק, שאני לא מחובר לעולם המעשה. כיוון שאין שם את הסיפור שלי. התפילה שלנו היא למצוא את הסיפור הזה מחדש. בעצם כשאני נמצא בתוך המסע הזה של מסע של הסיפורים, אז אני יכול למצוא את עצמי מתבלבל בין הסיפור שלי לבין הסיפור של אנשים אחרים. אני יכול בעצם להיות למצוא את עצמי כנוף של סיפור של מישהו אחר, להתחיות מזה שאני נוף של מישהו אחר. כן, פלא גדול. שזה הלכה בהלכות סוכה, שאני לא בטוח שאני אומר אותה נכון, אבל אני אגיד אותה בכל זאת כי זאת הלכה נפלאה. אבל את תתפסו אותי על מילה, מבחינה הלכתית, רק מבחינה רעיונית, שאחד מהאפשרויות של ליצור דופן לסוכה זה על ידי אדם. אדם יכול לדופן לסוכה, ויש מציאות של שבת, בשבת האדם נתקע בלי דופן, אז פתאום בא חבר שלו נעמד שם והוא בדיוק מסתתר לו פיקס כדופן. פלא גדול, זה אחד מההלכות הכי נפלאות שראיתי, ממש פלא גדול. רק תעמוד שם, מה שלומך אחי? טוב, אל תזוז, אתה בטוב. וכתוב רק צריך שהבן אדם הזה לא יודע שהוא דופן. כן. זאת אומרת שזה רק הסיטואציה הזאת היא כזאת נפלאה, שהיא מעמידה את הבן אדם בין מצב שאתה לא יכול לספר לו שהוא דופן, אבל הוא הדופן של הסוכה שלך. זאת אומרת, בזכותו אתה יכול עכשיו לאכול שם, לישון שם. שלום עליכם. זה מין תפקיד כל כך אותנטי, שאסור לדעת שהוא בתפקיד האותנטי הזה. פלא גדול. יש כל מיני תפקידים שברגע שאני מסתכל עליהם, אני כבר לא שמה. זה כבר לא התפקיד שלי. כשאני בעצם מסתכל על החיים שלי, אז יש דמויות שהן בתוך הסוכה הזאת, ויש דמויות שהתפקיד שלהן להיות ממש דופן. אנשי נוף. אנשים שהם לא מצד זלזול חס ושלום. אלא באמת אנשים שמחזיקים לנו את החיים כדופן. הם פשוט חיים את החיים שלהם, אבל עצם ההוויה של החיים שלהם זה הדופן של החיים שלי. ולפעמים אני מזהה שאני יכול להיות דופן של חיים של מישהו אחר, כנוף של בן אדם. אך
החוויה הזאת יכולה כל כך לספק אותי, שיכולה למנוע ממני להיות בתפקיד של עצמי. אני מוצא את עצמי ניזון מחיים של אחרים, עד שבעצם אני מתחמק מלמצוא את הסיפור שלי. בעצם המציאה הזאת של הסיפור היא דורשת ממני הרבה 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 עוז, כי אז אני יודע שברגע שאני באמת אחליט שאני רוצה לפגוש את הסיפור שלי, אני אצטרך להתמודד שוב פעם מול אותו ריק. בימי ספירת העומר מובא שם תלמידי רבי נחמן שיש בימי הספירה יש ימים שהם יותר רחוקים משבועות ויש ימים שהם יותר קרובים לשבועות. ימי הספירה שהם רחוקים משבועות זה התחלה, אז שאנחנו מתחילים את מנהגי אבלות עד ל"ג בעומר. אלה ימים יותר מורכבים, בגלל שהם ימים שאין לי אפילו את הבסיס הברור. אני כל כך רחוק מהסיפור שאני מנסה לחפש, ואין לי אפילו קצה חוט. אז אני צריך להתמודד עם עובי הלב שלי, בלמד בית מיום ראשונים. אני מתמודד עם המורכבות שבו, עם המלנכוליה שבו, עם התהייה שבו, עם חוסר המציאה שבו. שלום עליכם. ערב טוב, שלום עליכם. ערב טוב. שלום עליכם. אני מתמודד עם כל החלקים האלה של הלב. אחרי שאני מסיים את למד בית ימים, אני מתחיל 17 ימים נוספים, ש-32 עוד 17 זה 49 ימים של ספירת העומר. 17 ימים האחרים זה טוב ימים, גימטריה טוב. והימים האלה הם ימים טובים יותר, שאני בעצם כבר מתחיל לגלות את ה... יותר ויותר ויותר רמזים וסימנים מהו הסיפור שלי. ככל שאני מגלה יותר סימנים, ככה יותר הוא קל לי בתוך הלב. יש מקומות שאנחנו מרגישים כל כך רחוקים מהסיפור של עצמנו, שאנחנו פשוט אין לנו פנאי למצוא את הסיפור של עצמנו. צריך המון פנאי בשביל זה. שגרת החיים, המון המון מחויבות, המון אחריות, המון בגרות, יותר מדי זקנה פתאום שקופצת, הם מונעים אותי פתאום מלמצוא את הסיפור הזה. שבועות, חג קבלת התורה, יום הסיפור, הוא שולח תשדורות ומאיר לי בעצם את המקום הזה. יש איזה מאמר נפלא בזוהר, בתחילת הזוהר, נזכיר את רבי שמעון בר יוחאי, שהיה, אנחנו עדיין קרובים לזמן של ל"ג בעומר, שעדיין אורו מתנוצץ ככה מאוד מאוד חזק. בהקדמה לספר הזוהר מובא מאמר שאיך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם אותיות, מלא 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 אותיות. כתוב שהוא היה בהתחלה משתעשע עם האותיות שלו, לפני שהוא ברא את העולם, הוא היה משתעשע איתם, תקופה מאוד ארוכה. שלום עליכם. היה משתעשע עם האותיות תקופה ארוכה. ואז הגיע הזמן להפסיק להשתעשע, צריך לברוא את העולם. ואז כל האותיות יצאו ככה קצת אחת אחרי השנייה, מהסוף להתחלה, וכל אחת באה כביכול על דרך, נוריד את זה מעין אודישן כזה לפני הקדוש ברוך הוא, אומרת לו, אולי תברא בי את העולם? ככה. האותף מגיעה לפני הקדוש ברוך הוא, עומדת לפני, אומרת, אני חושב שאתה צריך לברוא בי את העולם. אחרי זה עוד שין, אחרי זה עוד רש, כל א' ב' בסדר הפוך. כל אחת מגיעה לפני הבורא, התברך, למעין אודישן כזה, שרוצה להיות הכוכב שאיתו נברא העולם. איזה מתנה זאת, איזה פלא גדול זה. ועובר אות ואומר לה למה זה לא מתאים, אומר לה עוד תף, תקשיבי, את צודקת, תף זה אמת, אבל תף זה גם מוות, לא יכול לברוא בך את העולם. אומר לה שין, צודקת, זה שלושה קווים יש בשין, שלושה קווים של חסד, גבורה ותפארת, זה נכון, אבל לשין מצטרפים גם קוף ורש, ואז יוצא חתיכת שקר, זה סכנה לברוא בך את העולם. כן, לקוף רש הוא מסתכל ואומר קר, יותר מדי קר. אי אפשר לברוא איתכם את העולם, כן. מגיע עוד צדיק ואומר, תקשיב, צדיק זה צדיק. אומר לה, נכון, אבל הוא מביא לה שבצדיק האותיות בספר תורה זה
זה כמו אות נון כזאת עם גב, ויש שם כמו שני פרצופים שאחד עם הגב של השני. זה צדיק ועדיין רע לו. צדיק והאותיות עדיין עם הגב, אחד על הגב של השני. כמו שתי אותיות יוד שכל אחת עם הגב של השני. אומר לה, את כמו אדם וחווה לפני שחיברתי אותם. אני אחכה שתהיה צדיק שפנים אל פנים, לא אחור ואחור. מגיעים כל האותיות לפני הקדוש ברוך הוא, עד שהוא מחליט לברוא את העולם באות ב' בראשית. מגיע ממש עד סוף האותיות. כתוב שהקדוש ברוך הוא מחליט לברוא את העולם באות הראשונה באות ב', באות השנייה באות ב', באות השלישית באות א', באות הרביעית באות א'. בראשית ברא אלוהים את. פלא גדול. למה? כי בעצם שתי האותיות שאיתן צריך לברוא את העולם זה ב' א'. בוא, תיכנס פנימה. פלא גדול. ב' זה בית. א', אוהל. אשתי אמרה לי בשם נעמי שמר, לאה שלום. כן. בית ואוהל. ג' זה גמר גדול, אבל זה לא קשור לענייננו. הבית זה בעצם מרומז באות ב', והאלף זה מרמז על הלמידה, אליף. בארמית אלף זה ללמוד. בית גדולה, בית של בראשית, בית קטנה, בית של ברא. א' גדולה כנגד א' של אלוהים, וא' קטנה כנגד את. בגלל שאנחנו מתמודדים, כשהקדוש ברוך הוא בורא את העולם, הוא מפגיש אותם עם הגדול והקטן. כמו העולמות הכי עליונים, אז הדברים הכי קטנים. וצריך שם שתי כוחות, כדי בשביל הסיפור של העולם, שנקראים בית ולמידה. פלא גדול. אומרים שכל אחד מאיתנו, לפני שאנחנו מגיעים למצוא את הסיפור, אז אנחנו משתעשעים עם האותיות. משתעשעים עם האותיות עד שמגיע עת המעשה. העת של הסיפור להגיע. ואז עוד עוברת דרכנו לאודישן שנברא בת העולם. ממש ככה. האותף אומרת לי, תקשיב, אתה חייב ללכת עם האמת. אבל אתה אומר, תקשיבי, אני... האמת הזאת יורקת אותי, יש שם גם הרבה הרבה מוות. ועוד שין אומרת, תקשיב, זה... לך על זה, זה חיפוש של חסד, גבורה ותפארת, שלושה קווים יש בעוד שין. אני מתנסה בזה, ואז אני אומר לה, נכון, אבל... גם אם בתוך הכללים האלה יכול להידבק השקר. האות קוף מביאה לי את הכוח לחכות, להיות כאין קוף אחר בן אדם, לחכות בעצם דמויות אחרות, לקבל מהם השראה, וזה דבר נפלא. זה הכל שלבים שאני חייב לעבור כדי להגיע לסיפור שלי. אבל אז אני מסתכל לתוך הלב ואני אומר, זה עדיין קר. אני מנסה להיות צדיק, אבל אני רואה שזה צדיק שהוא לא רואה עדיין פנים אל פנים. ככה עם כל האותיות. אני מגיע לאות סמך, סומך השם לכל הנופלים. אני לא יכול להיות ישר עם המקום שהוא נזהר בשביל להתחיל את הסיפור שלי. ואני לא יכול להתחיל אותו בנפילה. מה פותח לי בעצם את הקרקע שאני אוכל להתחיל את ה... את הסיפור שלי זה בית ולמידה. מגיעה עוד למד, היא גם מציעה למידה. אבל למד זה למידה של הפשט, ואלף זה למידה של הרמזים. לכן אלף זה בארמית. כי אני צריך ללמוד את הלימוד הזה שהוא בין השורות, שהוא לא ברור. מגיעה לפני עוד כף כדי שאני אדע להכיל.
מגיעה לפניי האות יוד, כדי שאני אדע לדעת, להיות יודע. מגיע לפניי האות ת. והאות ח. ואני מבין שכל העולם הזה זה חוסר דיוק אחד גדול, חטא אחד רציני. אבל לא ככה אני יכול להתחיל את הסיפור שלי. מגיע עוד זין, שון כלי נשק ולבושים. מגיע עוד וו של וו החיבור. מגיע עוד ה' של הדבר, אתה צריך לדעת את הדבר. מגיע עוד ד' שאומרת לי להיות דלת ולהיות דל. מגיע עוד ג' שאומרת תעזור לדל, גומל דלים. עד שאני מגיע לבית, עד שאני מגיע ללמידה. בעצם יש סוד גדול בתוך המאמר הזה. הקדוש ברוך הוא, לפני שהוא ברא את עולמו, היה משתעשע עם האותיות. ויש סוד גדול בעולם השעשוע שקשור לעולם הסיפור. דוד המלך אומר, לולא תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני, בעוני שלי. יש לנו התמודדות מול עולם העוני. עולם העוני הוא בעצם ההפך מעולם השעשוע. עולם השעשוע הוא בעצם מציל לי את עולם העוני. הוא מגלה לי את הסיפור. ילד, לפני שמגלים לו שהוא צריך להיות בוגר, אחראי, בשל, עושה, בשביל אחרים, אז הוא יודע להשתעשע. הוא בא בשם אחד מהחכמים שאם אתה לוקח לילד את האונייה שלו כשהוא משחק באמבטיה, ואתה פשוט לוקח לו איזה באמצע המשחק, הוא בחוויה שעכשיו הטבעת ספינה. זה החוויה שלו. כי השעשוע והמציאות באמת אין בהם כל כך הפרש. עולם השעשוע הוא בעצם בונה לי מפגש אמיתי מול החיים. שלום עליכם. ערב טוב. שלום עליכם. עולם השעשוע בונה לי מציאות נפלאה בתוך הלב. לפני שאני, היה לי את ההתמודדות לחבר בין העולמות הגדולים, הצילות, בריאה, יצירה, לבין העולם הזה שנקרא מעשה, לבין עולם של סיפור. לפני שהיה לי את ההתמודדות הזאת, יכולתי להיות באיזה מין שעשוע כזה גדול. אם אני נזכר, איך הייתי כשהייתי ילד, שכוח השעשוע היה כוח שהוא שולט, אני מקבל רמזים לאט לאט לגעת בסיפור שלי. הסיפור שלי הוא קשור לשעשוע. איך אני מזהה אם בעצם נתקע לי הסיפור? אני מסתכל על היום יום שלי, ואני אומר, האם יש פה שעשוע? האם אני מצליח לעשות את מה שאני עושה כאדם בוגר, כמו ילד ממש, עם סקרנות, עם שעשוע? או שבעצם יש פה שיממון, ואז יש פה עניות. לולא תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני, בעוני שלי, בעניות. לפני שבעצם מגיעה התודעה הזאת שנקראת עולם המעשה, אז כל אחד מאיתנו היה באיזה כעין, בין תודעה אלוקית, הרמונית, נפלאה, שהיא להשתעשע עם כל האותיות, פשוט בשעשוע נפלא ולא מחייב. תף, שים, רש, קוף, איזה עונג. איפה מאיר אבינרס צריך אותו? עונג גדול, עד בלי די, באמת שעשוע. הכל אפשרי, שלום עליכם. איזה זכות, איזה צדיקים. כיף, כיף לראות אתכם. כן. מילה טובה, מילה לא טובה. נכון. כל האותיות טובות. וגם ב' טובה. אבל ב' היא, זה מה שצריך. אנחנו נסביר עכשיו את העניין הזה, למה גם כן. בטח, יש הרבה אותיות לא, יש הרבה מילים בעייתיות עם ב'. אני אומר, אתה חושב על זה, לא יוצא מזה.
אבל באמת, עולם השעשוע הוא עולם כל כך חשוב, שכשאני מסתכל איפה נתקעתי, נתקעתי מהרגע שוויתרתי על השעשוע בחיים. שם נתקעתי. איפה נתקע לי בעצם עולם המעשה? איפה נתקע הסיפור שלי? כשהחלטתי לעשות את העבודה המדהימה הזאת, שנקראת בעצם להוריד מהכוח אל הפועל. שם זה דומה לפעולה שעשה הקדוש ברוך הוא כשהוא ברא את העולם. עד אז הוא היה משתעשע עם כל האותיות, ופתאום הוא אמר, די, חלס עם השעשוע, עכשיו אני רוצה לברוא את העולם. ואז כל האותיות אומרות, וואו, אבל השתעשענו, היה טוב, לא חבל? ואז הן באות בעצם שכל אחד יבראו בת העולם. אותה החלטה יש לנו באיזשהו שלב במהלך החיים, כשאנחנו מחליטים להיות בעולם העשייה, אנחנו אומרים, טוב, זהו, עכשיו אני רוצה להתחיל לברוא את העולם. ואז מגיעים לפני כל האותיות, כל האותיות מגיעים לפני, לא סתם שאני אראה אותם, אלא אני מתנסה בכל אחת מהאותיות. גם הקדוש ברוך הוא כשהם באו לפניו, הוא התנסה עם כל אחת מהאותיות, צריך לדעת, פלא גדול. ההתנסות הזאת היא התנסות של בעצם לפגוש את האמת, לפגוש את השלום, לפגוש את הקרירות, לפגוש את ההשראה, לפגוש את החיקוי, לפגוש את ההכלה, לפגוש את ההתנגדות, לפגוש את הצדיקות. עד שבסוף מגיע הבית, הרגע שבן אדם מגיע לבית שלו. פלא גדול. כשבן אדם מגיע לבית שלו, אז הוא אומר, זה אני. זה אני. כי תבואו אל הארץ ושבתה הארץ. מהשילוח אומר שכשבן אדם מגיע לארץ שלו, אז פתאום יש איזו מנוחה. כשבן אדם מוצא את החצי השני שלו, פתאום יש לו איזו מנוחה. כשבן אדם מוצא את הייעוד שלו, פתאום יש לו איזו מנוחה. בן אדם מגיע לבית. מה יש לך פה? יש לי בית. יש לנו כל מיני בתים. בתוך הלב שלנו גם יש בתים. כל האותיות האלה הם כוחות נבראות שיש בתוכנו. הם כוחות נפלאים מאוד מאוד, אבל הכוחות האלה צריכים בית. אם יש להם בית, יש להם את הכל. אחרי שהיה את האות ב' ואלוהים ברא בה את העולם, בראשית, מה אתם חושבים שהוא ויתר על ת', ש', ס', מה פתאום? הם עפות בכל התורה. כל התורה מלאה בהם. מלא, מלא פעמים כתוב את כל אחת מהם. פלא גדול. אבל הייתי צריך לגלות שיש לי בית. עד שאני לא מגלה את הבית שלי, אני מבין שאני עדיין בתנועה שאני עוד לא מצליח למצוא את עולם השעשוע. בית ולמידה, בית ואלף. בראשית דברה זה בית בית, אלוהים את אלף אלף. ובעצם החיבור הזה הוא חיבור, הוא חיבור יקר מאוד, בגלל שברגע שאני... ברגע שאני מוצא את הבית שלי, אני בעצם מגלה עולם מעשה חדש. אני בעצם אומר, אני במקום עולם המעשה שהוא עולם ש... שהדגש שלו זה להיות פרקטי, אני הופך עולם מעשה שהדגש שלו זה מעשה. זה יכול להתבטא בהכי פרקטיות שיש, אבל הדגש שלו זה שעשוע, זה סיפור, מעשה מנשון סיפור, מעשייה. לכל אחד מאיתנו יש סיפור. ולכל אחד מאיתנו יש את המסע הזה לחפש אחרי הסיפור שלו, שלה, שלי. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת שבתוך המסע הזה התגלו באמת סודות נפלאים. בתוך המסע הזה בעצם אנחנו עוברים מקומות ארוכים לפעמים של ריק, שבתוך הריק הזה זה לא בזבוז זמן. בתוך הריק הזה עבדתי עם אותיות אחרות, עם תף, עם שין, עם רש, עם כל האותיות, עם כל הכוחות שיש בתוכי עבדתי, אבל עוד לא מצאתי את נקודת השעשוע. ונקודת השעשוע היא מגיעה, היא פתאום מגיעה, כשאני מחפש אותה, כשאני עברתי דרך הכוחות שלי, ואני אומר, עכשיו אני רוצה להכריז לעצמי שאני בריק כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה, ועכשיו אני רוצה למצוא את הסיפור שלי. זה מה שמעניין אותי. אני מחפש אחרי הבית שלי, אחרי המעשה שלי.
ואדם יכול לחפש אחרי המעשה שלו, גם כשהוא נשוי וגם כשהוא מילדים וגם כשהוא עם נכדים, כי הוא עדיין מרגיש שהוא בלי בית. הוא מרגיש שהוא ברוטינה כל כך ארוכה של עשייה, עד שהוא שכח לגמרי מעולם המעשה. אם אני מסתכל על זה, אז אני רואה שבתוך השעשוע מתחבא לו, רמזים גדולים מתחבאים למה זה אומר הבית שלי. יש הרבה הרבה סיפורים על כל מיני חסידים כאלה שהיו מספרים לבן אדם את הסיפור שלו. היה סיפורים על עקרות שלא הצליחו ללדת ובאו לטיפול בכוח הסיפור אצל צדיקים כאלה. היו מספרים להם במשל את הסיפור שלהם והם היו הולכות וילדות אחרי הסיפור הזה. כמו דיקור סיני רק יותר רציני. אני אספר לכם סיפור שסיפרה לי אשתי היקרה, ואני מזהיר אתכם שהוא קצת מצער בסוף. מעשה במגיד מקוז'ניץ, או בישראל מקוז'ניץ, שבא אליו אישה אחת, יש כמה גרסאות איך רבי ישראל מקוז'ניץ נולד. אספר לכם את אחד מהגרסאות, שגרסה שלא הכרתי בעצמי. איזה מישהי אחת הגיע אליו, שלום עליכם, שלומך. מי שהגיע אליו אמרה לו, תשמע רבי, אני רוצה ילד. אני ובעלי מחכים כבר הרבה שנים ואין לנו ילד, ואנחנו ממש ממש רוצים ילד. מספר לה, מסתכל לה, אומר לה, את יודעת משהו? אני אספר לך איך אני נולדתי. כשאני נולדתי, לפני שנולדתי, אמא שלי הרבה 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 שנים לא היה לה ילדים, ואבא שלי היה כורך ספרים. קוראו לו רבי שבתאי כורך ספרים. וטוב, יום אחד אמא שלי שמע שאבא שלי הגיע לאפטה, והיא רצה מהר לבקש ממנו ברכה. סליחה, אמא שלי שמעה שהבעל שם טוב הגיע לאפטה, והיא רצה מהר לבקש ממנו ברכה. הגיע אל הבעל שם טוב, עמדה לפניו, אמרה לו, תקשיב, אני רוצה שתברך אותי ואת אישי שיוולד לנו בן. הסתכל עליה הבעל שם טוב, אמר לה, את רוצה בן? אמרה לו, כן, מאוד מאוד רוצה בן. אומר לה, מה יש לך לתת לי בתמורה? סיפור. אמרה לו, האמת בעלי הוא כורך ספרים ואין לנו כל כך הרבה דברים. אז היא פתאום נזכרת, היא אומרת לו, תקשיב, האמת יש לי מעיל ששמרתי עליו כבר המון המון שנים, מעיל איכותי ביותר, משהו בגזרה משובחת לחלוטין, ואני רוצה לתת לך את המעיל הזה. אומר לה, טוב, בסדר. אז היא רצה לבית שלה, הולכת בביאת המעיל, חוזרת לאיפה שהבעל שם טוב נמצא, אומרים לה, תקשיבי, הוא כבר נסע. אומרת, לא, אתם לא רציניים. נסע. לאיפה נסע? למג'יבוז', איפה? לעיירה של הבעל שם טוב. עכשיו, אין לה כסף לקחת כרכרה, לקחה איתה את הג'קט הזה הרציני, והלכה ברגל עד מג'יבוז'. הלכה והלכה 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 עד מג'יבוז'. הלכה עד מג'יבוז', בסוף הגיעה לבעל שם טוב כבר מזיעה, אחרי הרבה ימים ככה. מגיעה אליו, באה, שמה את הג'קט על השולחן, אומרת לו, הבאתי אותו. מסתכל על הג'קט, אומר לה, באמת מרשים. שם אותו על הקיר, ואומר לה, אני מברך אותך שיהיה לך בן. ובאמת, אחרי שנה נולדתי. והוא ביקש ממנו שנקרא לו, שיקראו לי ישראל על שמו. וככה קראו לי. הסתכלה אישה, שבא אל המגיד מקוז'ניץ, לרבי ישראל מקוז'ניץ, ואמרה לו, תקשיב, סיפור מדהים. אז אני אגיד לך משהו, יש לי גם ז'קט בבית, משובח, ואני אתן לך אותו, אני אתן לך את הג'קט המשובח שלי. הסתכל רבי ישראל מקוז'ניץ ואמר לה, זה הצעה מאוד מאוד נדיבה מצדך, אבל אני אגיד לך את האמת, אני לא הבעל שם טוב. ואני אגיד לך גם את האמת, את לא אמא שלי.
לבעל שם טוב היה סיפור אחד, ולאמא שלי היה סיפור אחד, ולך יש סיפור אחד. אני מברך אותך שתמצאי את הסיפור שלך. פלא גדול. לא, אני פירך אותו לבן, אחרי זה ככה. חיפשתי את הסוף הטוב. אבל בטח נולד לבן אחרי זה. אחרי שהיא מצאת הסיפור שלה. פלא גדול. גאו אומר שלכל אחד יש שני ספרים. ספר אחד ביד ימין וספר אחד ביד שמאל. וכשהוא מחזיק את שניהם חזק חזק, אז מהפה שלו, מהראש שלו, מהלב שלו, יוצא הסיפור שלו. פלא גדול. יש לנו את התפילה הגדולה לחבר את הספרים, למצוא את הסיפור, לעבור את המסעות האמיתיים בין כל האותיות, עד שאנחנו מוצאים את הסיפור הפנימי שלנו. וכשאנחנו מוצאים את הסיפור הפנימי שלנו, שעשוע חוזר, ואנחנו מרגישים כמו ילדים מחדש. כוח נערי חוזר מפעם בתוכנו, כוח של זקנה הולך ומסתלק מתוכנו. הבגרות והאחריות והשעשוע לא הופכים להיות אויבים אחד של השני, כי יש בית ויש למידה. יהיה רצון שנזכה כל אחד ואחת למצוא את הסיפור האישי שלנו ולגלות את עולם המעשה מחדש. לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי בעוני. לולי תורתך שעשועי, עבדתי בעוני. לולי תורתך שעשועי, אז עבדתי.
עבדתי ב... תורת חיי אישה אז עבדתי בעולם לולי תורתך ששועי אז עבדתי בעוני לו לתורתך אשועי אז עבדתי עבדתי בבעוני לולי תורתך אשועי אז עבדתי איזה זכות. איזה זכות.